רוצה לספר על משהו קטן מאחורי הקלעים של התוכנית הזאת. כל הזמן אני מקבל רעיונות לרעיונות מהרבה אנשים, אבל בעיקר מהעורכת הנמרצת שלנו, זוהרת כהן. כבר לפני כחצי שנה היא המליצה לי לארח את רן ובר, מחבר הספר התגלות. לא ממש הכרתי, ולכן שמנו את השם בסטנד ביי. שאלה לאחר מכן, כשקיבלתי את הספר ולא יכולתי להניח אותו עד שסיימתי, הבנתי שטעיתי ובגדול. אז קצת רקע. רן ובר נולד בתל אביב להורים חילונים דור רביעי כהגדרתו. בגיל 22 מקים את ונטורה תקשורת, סטארט-אפ שהתרחב והגיע לשווי של 400 מיליון דולר. שנות ה-20 שלו התאפיינו בקצב מהיר במיוחד, ניהול הסניף הראשי של החברה בארצות הברית, מגורים בחול, קריירה כמטפל ברייקי, גיחות קבועות למזרח מטעם רוחניות והמון מוזיקה. מפגש עם ידידים גילה לו רוחניות מסוג אחר שמצא עצמה עם הזמן חודרת לליבו. סדנאות אינטימיות ביהדות שהתחיל להעביר בביתה של אלמה זוהר, הפכו אותו למרצה מבוקש בתחומי חסידות ויהדות, ואת מרבית התובנות שלו לגבי שינויים רוחניים הוא הציף בספרו התגלות. שלום רן. שלום. נולדת להורים חילונים דור רביעי, זאת אומרת הם דור שלישי, אתה דור רביעי. מה זה אומר, ידעת מה זה? שמע ישראל, תפילין, שבת? ממש, סגרנו בהרצליה, ועשיתי בר מצווה באיזה בית זקנים, ככה באיזה בכנסת, אבל ממש בבית זה לא היה העניין. היהדות בכלל הייתה רחוקה מאיתנו מאוד. עד כדי כך זה אפילו לא היה, זה לא היה באנטי אפילו, זה כזה... משהו שקורה איפשהו בבני ברק, זה לא נגע אלינו. זה היה בית חילוני, סבא שלי בכלל לא כמעט, אבא שהראה לו מה זה בית כנסת, כשהם עלו לארץ, הוא הראה לו בכלל מה זה אחר כך, הוא לא... יום כיפור שרד איכשהו? כלום. גם זה? לא, לא. בשנים האחרונות הם התחילו לחזור ליום כיפור, בעקבות התהליך המואץ שלי, אבל יום כיפור לא. האמת היא שניסיתי פעם, יום כיפור, הייתי בן 16, הלכתי לבית כנסת, אפילו לבשתי לבן, לבשתי סנדלים, אני לא זוכר, היה לי כזה איזה סנדלים. הלך גלביה גם. מין איזה משהו כזה, זה. והלכתי לבית הכנסת. למה עשית את זה בכלל? זה היה חלק מאיזשהו התחלה של חיפוש רוחני, שהתגלגל למזרח, אבל רגע לפני שהוא התגלגל, הוא במהלך השלבים הראשונים של הגלגול, אמרתי, נלך לבית כנסת ביום כיפור, זה היה יום קדוש, נראה מה... מאוד התרגשתי, וכשהגעתי לבית כנסת, קודם כל לא היה מקום ישיבה, כי לא קניתי מראש, והיו שיחות על מגרשים, הגוש הגדול, לא יודע, זה, לא זוכר אם זה היה כבר אז הגוש הגדול, מגרשים בתל אביב, בצפון, אמרתי, זה, מקום הזה אני לא יכול להיות. ממש עזבתי... אתה יודע שזה, אני חושב שהצופים האלה שהולכים לבית הכנסת, מבין הצופים שלנו, אולי אמורים להבין מזה איזה משהו, אתה יודע, בן אדם חילוני בא ופתאום כן. שומע שמדברים על הקבוצה, מכבי, נכון, ניצחה נכון, נכון. 3-4. הרב קרליבך דיבר על זה, הוא דיבר על זה בשנות ה-70. הוא אמר, כל הדור של הביטניקים וכל הילדים שיצאו מהדרך, אז הוא אמר להורים שלהם, זה לא הם אשמים. הם לא אשמים, הם פשוט נשמות שמחפשות חיבור גבוה. והם באים לבתי הכנסת המתים שלכם, והם לא רואים שם כלום, אז הם מחפשים משהו אחר. ואז כל הנושא הזה של קרליבך, של השירים ככה בערב שבת, אני רואה את זה אצלנו היום, אני רואה שיש לנו מניין קרליבך ביישוב אצלנו. והבן שרוצה ללכת, הוא אומר לי, בוא נלך לשם, אני רוצה לשיר, אני רוצה חיבור, רוצה תחושה, רוצה לא כזה תחושה קפואה. טוב, כמובן שיש בתי כנסת ויש בתי כנסת. כן, צריך להגיע למקום הנכון, בסדר. עוד כשהיית בסדיר, הייתה לך פריצת דרך מקצועית, הקמת את ונטורה תקשורת, סטארט-אפ, מה היה שם בדיוק? איך חייל מגיע לדברים כאלה? האמת היא שאני מגיל 11 בערך. ככה ראיתי איזה חנות מחשבים, התאפנתתי, מה שנקרא, התאפנתתי מהמחשבים, שהתחלתי להיכנס לזה בגיל מאוד צעיר, לימוד עצמי כזה. כשהייתי בצבא התעסקתי במחשבים, ואז התחלתי להקים חברת מחשבים קטנה, הצטרפו לי עוד שותפים, וזה הפך לאט לאט סטארט-אפ שגדל, היה זה תקופת האינטרנט. אז זה בדיוק התחיל לפרוח. התחלה של תקופת האינטרנט, כן. ומה אתם עשיתם? אנחנו עשינו כל מיני, עשינו גם פרויקטים גדולים ל-IBM, לעסקר, לבנק לאומי, חברות כאלה, וגם מוצרים, היה לנו מוצרים, היה לנו מוצר שחיפש את המחיר הכי זול באינטרנט לכל דבר, קורא לו אריושור, אתה היית מגיע לאיזה קנייה, לפני שאתה קונה הוא קופץ ממך אריושור, אתה בטוח שאתה רוצה לקנות פה, מראה לך את המחיר הכי זול שאפשר למצוא את זה ברשת. זה אהב טיפוס של זאפ. זה כן, זה משהו, אבל שהוא, אתה לא צריך ללכת אליו, אלא הוא בא אליך, זאת אומרת, אתה הולך לקנות בנייקי נעליים, הוא מראה לך את המחיר היותר זול במקומות אחרים, זה היה...
זה היה אחד, זה היה עם יוסי ורדי, מ-ICQ, מרבליס, אם זוכרים את התקופות. בקיצור, זו הייתה תקופה כזה שהתחילה, תחילת האינטרנט, עוד אנשים שאלו אותי אם אפשר לשים תמונה בדף. אני חושב שזה כבד מדי, שהכל ייפול, שזה לא יעבוד. זהו, היינו 4 שותפים, ככה זה התחיל מהמסגר בהתחלה, ולאט לאט גדל. ואז עברת בשלב מסוים לנהל את הסניף של החברה בארצות הברית. כן, הקמתי, היה לנו בסופו של דבר בניו יורק, בלוס אנג'לס וסן פרנסיסקו, היינו ככה כמה, היינו כמה חברות בת. אז הקמתי שם בסן פרנסיסקו ובלוס אנג'לס. והקמנו שם את, את החברה, החברה מאוד גדלה, זה גדל ל-150 משהו עובדים, גייסנו סדר גודל של 18 מיליון דולר, מקרנות, ממשקיעים פרטיים. זה היה זמן האינטרנט כזה, שנות... הבועה. כן, ממש, זה היה בזמן הבועה. זה רץ מאוד מהר, זה גדל בקצב אדיר. אני כל הזמן, לא ידעתי שיש את הקדוש ברוך הוא כקדוש ברוך הוא, אבל כל הזמן אמרתי, זה לא קשור אליי. מה שקורה פה, זה פשוט, אתה יודע, זה כמו שאתה יושב על איזה גל שנושא אותך למעלה, ואתה מרגיש את הענבה הזאת שאומרת, זה לא... זה נפלא מצד אחד, אבל זה לא... לא אמיתי. לא, אמיתי או לא, כן, משהו לא טבעי, משהו... אבל אתה שם, אתה חלק מהמשחק הזה, אתה חלק מה... אז כשאתה חלק מהמשחק הזה, ואתה יודע, כי נראה כביכול שהעולם מחכה לך, כן. אתה פתאום חותך לגיחות רוחניות במזרח. כן, זה היה חלק מהמורכבות. אני מגיל 16 כבר התחלתי חיפוש רוחני. אז כשהגעתי בגיל 20, 20 וקצת, כשהיה לי את הסטארט-אפ ואת כל ה... אז המערב אף פעם לא סיפק אותי, זאת אומרת, ההצלחות הכלכליות וההשקעות ו... שהשותפים שלי זה היה בשבילם, אתה יודע, זה היעד, זה העניין, רק לעשות אקסיט או להרוויח. כשסגרת עסקאות של מיליוני דולרים, זה לא היה ככה סיפוק ו... לא רק זה, אני זוכר, אני זוכר שהיה איזו עסקה שכמעט נסגרה בבואנוס איירס של 40 מיליון דולר השקעה. זה היה ממש, זה היה לפני הפיצוץ, לפני שהכל התרסק, שנייה לפני. ואני הלכתי לחדר במלון, רציתי ללכת לישון, וכולם היו, כל השותפים שלנו, מה, אני הולך לחגוג, זה לא נחתם עדיין, זה לא זה, וגם, זה לא ריגש אותי, זה לא, העניין שלי היה חיפוש, החיפוש הרוחני, זה היה, אז מצאתי את עצמי, נוסע למזרח, מדיטציות, שתיקה, ריטריטים, התחברות פנימה, ולהשקעות במערב, זה היה כזה ממש, מין פיצול אישיות כמעט, אפשר להגיד, אבל זה גם היה, איפשהו קשור ולא הבנתי איך. זאת אומרת, המנכ״ל שלנו, אני זוכר שהוא אמר לי, השותפים שהיו מתעצבנים שאני נסע למזרח. באמצע, זה פתאום שבועיים שתיקה באים עליי, מה? אז, אבל המנכ״ל עצם אמר, היינו מנכ״ל שכיר שלקחנו, היינו צעירים, אז לקחנו איזה מפצוען כזה מבחוץ. הוא אמר לי, תיסע, זה בסדר. אמרתי, מה זה? הוא אומר, אני לא יודע מה קורה לך שם, אתה נוסע, אתה חוזר חזרה, כולם רוצים להשקיע. לא מבין למה, לא מבין איך. יש לך איזה שקט כזה שאתה חוזר איתו. עם עליי המקור הברכה. בשבילו זה היה ככה, אבל ולא הצלחתי לחבר בין השקט הזה לבין האינטנסיביות של החיים של ההייטק ושל המערב. לא, ידעתי שיש פה משהו ויש פה משהו, שהשם יתברך איכשהו, לא קראתי לו ככה, כן, אבל המציאות קראתי, זה לא יודע, לוקח אותי לפה ולוקח אותי לפה ולא היה לי את החיבור. זה היה לי מאוד מאוד חסר. היו חוויות רוחניות שממש טלטלו אותך? כן, היו. מה למשל? בשלב מסוים הייתי, בעוד הוא חקרתי בקוסטריקה, היה לנו איזשהו, הקמנו איזה כפר רוחני כזה, מדיטציה וזה. ושם היה לנו איזה מעגל כזה שישבנו, דיברנו, ופתאום משהו קרה, יעיץ במעגל, פתאום היה איזה שקט. פתאום היה לי שקט פנימי. ובמשך שנה, הרגשתי שום דבר לא מפריע לי. פשוט הייתי הולך לבנק, והיה תור, אתה יודע, בישראל, כל בנק יש תור, כשמכבד את עצמו. כלום, לא אכפת לי. היה איזה שקט פנימי כזה שלא לא נגע בכלום. אני חשבתי שזה משהו טוב, זה היה נראה לי מאוד מעודד. ובאיזה נסיעת עסקים שלי לארצות הברית, בדרך חזרה לישראל, עברתי דרך איזו מורה רוחנית שהייתי קשור אליה מאוד, וכל ה... היא אמרה לי, בוא, תעבור, תשתה תה, לקראת המטוס, כזה. הגעתי, ישבתי שם, והיא אמרה לי, מה קורה איתך? ואני אמרתי, טוב. שלב, שקט, שנה שלמה של שקט, אין לי שום... ואמרתי ככה, ושום דבר לא מפריע לי. אז היא אמרה לי, אני אקח לך את השום דבר לא מפריע לי הזה. אז קראתי לה כזה אמור, היא אומרת לי, וחוץ מזה, אתה רוצה תה? אמרתי לה, כן, היא הלכה להכין את התה. ישבתי עם עצמי והרגשתי, זאת כמו איזה חומת זכוכית כזאת שמתנפצת. זה היה איזשהו שקט כזה שאתה מתרגל לאיזה משהו, אתה כבר חושב שהגעת ל... פשוט מתנפץ, אני יושב שם כזה מבולבל. היא באה עם התה, אני שותה את התה כזה די מהר, אומר לה, טוב, תודה. אני רץ למטוס. בדרך למטוס יש עיכובים, לא יכול לעלות למטוס, עיכוב. ופתאום זה גם מרגיז אותך, לא כמו התור בבא. בדיוק, פתאום זה כבר מתחיל להפריע, מה שהתחיל להשתנות.
טוב, עולים למטוס, אני יושב במטוס, ואני שומע את הקברנית כזה, זה אייר קנדה היה, הקברנית אומר, טוב, סליחה על העיכוב בהמראה, היה טרוריסט עם 15 רימונים שניסה לעלות למטוס. כולם מתחילים לצעוק במטוס. ואז הוא עוד אומר ככה, בבדיחות, או לא יודע אם בבדיחות, הוא אומר, אנחנו מקווים שסילקנו את כל הפצצות מהמטוס, מקווים שלא יהיה הפרעות בדרך, כזה חצי צוחק וממשיך. כל הנוסעים נכנסים ללחץ, טוב, אני יושב שם, היה לי איזשהו ספר רוחני, שזה יהודי שגם היה באודו ככה, אבל זה גם כהן אחד. והוא כתב באמצע הספר, באיזשהו מקום, הוא כתב, אם אתה רוצה להגיע לאמת, אם אתה רוצה להגיע עד הסוף, אם אתה רוצה באמת להתחבר, תחליט החלטה יציבה שלא זזה, שאתה הולך על זה עד הסוף, לא משנה לאן זה ייקח אותך. אמרתי, אבל כבר החלטתי, ואז הוא כותב שם, וגם אם אתה מחליט החלטה פנימית, תחליט החלטה ממש בפה, תגיד, זהו, אני עכשיו הולך עד הסוף עם האמת. אמרתי, טוב, אני הולך עכשיו עד הסוף עם האמת. שמתי את העיניים, ישבתי באיזו מדיטציה כזה, לידי יושב המנכ״ל שלנו, בכלל לא עולם אחר. יושב, עוצם את העיניים, מתרכז בפנים, אומר, זהו, אני עכשיו הולך עד הסוף. אני מגיע, לא מעניין אותי מה. המטוס, באותו זמן, התחיל ליפול בכיסא אוויר. זה לא רק לקפוץ, היו כיסא אוויר ממש, ממש רציניים, המטוס פשוט נופת מטרים באוויר. אנשים מתחילים לצרוח, אתה יודע, רימונים. ביחד עם כיסא אוויר, זה חיבור לא טוב. אנשים צורחים, אני לא פותח את העיניים. אין, הוא אמר להחליט החלטה, לא לזוז מזה, לא פותח את העיניים, עד שאני אגיע לשקט האינסופי, לא יודע, כל הרעיונות שהיו לי באודו וזה, לא פותח את העיניים. יושב, עוצם את העיניים, ומחליט, אני, מצידי שהמטוס יתרסק, אני לא... בקיצור, בתוך כל הדבר הזה, פתאום, אני לא יודע איך להסביר את זה, אבל כאילו, בהפוך מהמפץ הגדול, מה שמספרים, כל המציאות מתכווצת לאיזה מנקודה אחת. זה נשמע לי מוזר שאני מסביר את זה, אבל זה היה החוויה. נקודה אחת, כל המציאות היא נקודה אחת, ובפנים אני שומע שאני מקבל לעצמי עול מלכות שמיים. מה מלכות שמיים? איזה מלכות שמיים? ואני מרגיש בעלה. מה אתה שומע? מה אתה מרגיש? כאילו כל פנימי שלי שומע, כמו שיש איזה יהודי בפנים שצועק את זה, אני מקבל לעצמי עול מלכות שמיים. מה מלכות שמיים? איזה מלכות שמיים עכשיו? באמצע המטוס, באמצע החיים, אני כל כך רחוק מתורה ומצוות. רגע, צריך לעשות מצוות, זה גם אחר כך בתוך התגלות, בתוך הספר, זה נכנס ל... מה מצוות עכשיו? לא, רגע. קודם כל, עול מלכות שמיים. ואז פתאום היה לי כמו איזה סרט פנימי כזה, שראיתי את כל החיפוש הרוחני של המזרח, של נירוונה, של להגיע לזה קוקוסים כאלה, ולשבת במנוחה, ומול זה כל עם ישראל, והמסע של כולם ביחד. ממש היה תובנות כמו, פשוט כזה דאונלוד, כמו מחשבים, כזה דאונלוד של תובנות. שהמסע פה ביחד... ריגה של תובנות. ירד לי זה תרה של תובנות, שהמסע פה ביחד, וכל עם ישראל, זה לא רק מסע שלי לבד. ממש, יצאתי מהמטוס, אני זוכר עם תובנות כאלה של הגוף זה רק איזה כמו כלי, כמו שילד בן 17 לוקח מאבא את האוטו וצריך לא לדפוק את האוטו. סורבה, הגוף הזה זה כלי כזה, רק צריך לא לדפוק אותו עד שמחזרים את הפיקדון. ממש, המון המון תובנות. הגעתי לארץ לאיזה ביקור, התחלתי לכתוב שירים. בורא עולם, להפיץ את האור, ממש שירים שמאוד הפתיע אותי, מאוד... ואז אתה מוזמן איזשהו מפגש של חברים בעלי תשובה, ושבכלל לא היה לך כוח אליהם. ממש, זה... למה, מה? זה היה שני חבר'ה מהגר. איך זה נראה לך אז בזמן? זה היה נראה לי הזוי, זה היה נראה לי... אבל היית בהתחלה כבר, למה זה נראה לך? לא יודע, זה היה... היינו ביחד בנחל, בגרעין, בקיבוץ, והם אמרו לי שהם חזרו בתשובה, והם ברסלבים, והם גרים ב... בראש העין, עכשיו אני מניו יורק ומזה, עכשיו ראש העין, דירה קטנה בראש העין, ואז אמרתי, טוב, ניקח את הנשק, ניקח את הגיטרה עם השירים, מקסימום, התחיל להיות כבד מדי. השיר שלמה ארצי. השיר מה שלא יודע, התחיל לשיר שירים והירגע שם. הגעתי לשם, באמת זה היה דירה קטנה, באמת הם היו חדורי אמונה וכזה, זה היה לי, מאוד פחדתי מהמפגש הזה, שזה יהיה כפייה דתית, כל מה שסיפרו לי, כפייה דתית, זה משגעו אותך ואתה תראה. אז באתי, ישבתי שם, והתחלתי לדבר איתם, ואז השארתי להם את השירים גם כדי להרגיע את זה, מאוד אהבו אותם, איזה יופי של שירים. ואז חבר אחד מהם מסתכל לי בעיניים ואמר, תגיד, אתה שר פה להפיץ את האור, להיות כלי, להפיץ את האור. מה יקרה אם תגלה שזה תורה ומצוות, להפיץ את האור? אמרתי, באמת אני לא יודע, לקום לפני 10 בבוקר, להניח תפילין, אני לא יודע איך אני אעשה את זה. אז הלחיץ אותי, והשני ככה התחיל לדבר על רבי נחמן, והרגשתי כאילו כל החדר בוער מאיזו עוצמה כזאת. ואז עוד היינו בקשר, ולא חזרתי בתשובה. זה היה דבר שכשאני מסתכל אחורה, מאוד מפתיע לכאורה, אבל הייתי צריך עוד להתבשל עם זה בפנים. זה כאילו, היה איזו הצצה לתוך משהו, וכתבתי, הלחנתי שיר המעלות, ממש הייתי באיזה זמן איזה, אבל המשכתי במסעות הרוחניים והעסקיים שלי, ובאותו רגע... מסעות לאן?
המשכתי עם קוסטה ריקה וארצות הברית, עוד היה לי ככה... זה לא בלבל לך את כל העולם העסקי, כל העניין הרוחני? לא. אתה יודע, פתאום אתה עובר מפסוקי תהילים לטבלאות אקסל. זה היה, האמת היא, אני מזכיר פסוקי תהילים, זה היה, היה לי קטע מדהים ש... בשלב מסוים הייתי בקוסטה ריקה, והחברת אינטרנט כבר נסגרה, נגמרה. אני זוכר את, את השלב שעזבתי את ההייטק. אני הוזמנתי לאיזה כנס של יהו או של מייקרוסופט, בדרום קליפורניה, כניסה $5,000, הכניסו לנו חינם, יוסי ורדי וכל אמריקה אונליין. הם גם ישראלים, אז ישראלים, לא, לא, והכניסו אותנו, זה לא היה זה. ופשוט כל הסמנכ"לים הכי בכירים רצו אחרי הסטארט-אפים הישראלים, לשאול, זה. ואני ראיתי שהם מתחמק, מתחמק עם כל... והיה שם איזה חבדניק אחד, שהיה קשור לנו, עכשיו הוא מסתכל עליי בעיניים ואומר לי, מה קורה? יצאתי החוצה, עמדתי מול בריכת שחייה טרופית כזאת, מדהימה, בדרום קליפורניה, אונייה של זיקוקי דינור בזה, זה היה ממש הפקה. ואני אומר לי, מה אתה עושה פה בכלל? איזה טוב יוצא ממה שאתה עושה? איזה טוב יוצא מה, מהכל הסטארט-אפים האלה? אנשים יקנו יותר בזול, בנייקי. ניסיתי לשכנע את עצמי שזה היה, קחו אותי כסף למשקיעים, זה היה לי ברור, וקצת להוריד את הצרכנים שיקנו יותר נעליים. מה הטוב? ואמרתי, זהו, אני עוזב. אני חייב לצאת מהעולם הזה. התחלתי לחזור חזרה לכנס, ראה אותי החבניק, מסתכל לי בעיניים ואומר לי, אתה עוזב, אה? אמרתי, אוקיי, איך אתה יודע? הוא אומר, רואים את זה בעיניים שלך. הוא אומר, רק אל תהרוס. אל תהרוס את הכל, תעזור להם לסגור את ה... טוב, התקשרתי לארץ, למנכ״ל שלנו, אמרתי לו, אני עוזב. אז הוא אומר, אין מה לעזוב, הספינה טובעת. הבועה של האינטרנט בדיוק באותו... זה היה ממש בזמן שהכל התפרק. תבוא חזרה, תעזור לסגור את העניינים. הייתי בטוח שהמשקיעים שלנו יכעסו עליי. הציעו לי הצעות לנהל סטארט-אפים אחרים, אמרתי, לא, לא, אני עוזב את זה בינתיים. ועברתי לקוסטה ריקה חזרה כמקום קבע. שם לימדתי ריקי, התעסקתי בריקי. ואני זוכר ששם היום אחד שכבתי על הרסל, הגשם יורד שם ישר כזה, קופים, ציפורים, ממש... קוקוסים. קוקוסים, בדיוק זה, בדיוק, ממש כזה פרפרים כחולים ענקיים. אני שוכב שם ואומר, תגיד, ומה אתה עושה פה אבל? כאילו, בסדר, שם זה, אבל גם פה, איפה הטוב שלך בא לידי ביטוי בעולם? אמרתי, טוב, חותך גם מפה. היה לי איזה חבר שהתעסק ברפואה משלימה בניו יורק. אמרתי לו, אני בא לניו יורק, נעשה סדנאות, נתחיל להביא את הדברים. הוא אומר לי, מי יכיר אותך? יהיה בסדר. נסעתי לשם, זה היה באמת מאוד מאוד מוצלח, והתחיל לפתוח שם איזה חיבור למשהו שמחבר קצת את הרוחני והגשמי. אבל עדיין זה לא היה... קיצור, שם התעסקתי ברייקי, והזמינו אותי פעם אחת לאיזה מקום באפסטייט ניו יורק של יוגה. באתי לעשות למישהו טיפול רייקי, ופתאום עברה לידי מישהי עם תהילים. הפנתה תהילים לכיוון שלי, המשיכה לצאת. טוב, הסתכלתי אחורה. היא עמדה כזה עם הראש, היא הסתכלת על האגם, ושמה את התהילים מאחורי הגב. משהו מוגזם פה. מגיע אליי לצד השני, עוד פעם מעבירה את התהילים מולי. אמרתי, אפשר את הספר הזה רגע? תן לי את הספר, אני עם שיער ארוך, חרוזים הודים כאלה, ממש לא... יושב, מסתכל, מתחיל לקרוא בתהילים, ואני לא, ממש במהירות כזה, רץ, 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 רץ על הדפים. עושה לו את הטיפול של הריקי, ואני רואה פתאום את המילה אור או קדושה, אני לא זוכר, על המצח שלו, זה היה לי ממש מוזר. אחר כך קראתי שהאריזה כותב, שלכל אחד על המצח חקוקים דברים. באותו רגע זה היה מוזר, והטיפול נגמר, זה היה מאוד חזק גם הטיפול, אבל הבן אדם היה כזה מישהו שמתעסק ברפואה משלימה, הוא מכיר, הוא אומר לי, תשמע, זה היה הטיפול ריקי הכי חזק שהיה לי בחיים, אני לא יודע מה, אני לא יודע, אולי זה תהילים הזה, אני לא, לא יודע מה הקשר. ואמרתי לו, זה כזה מין מי שברך כזה. מי שברך את העבודה. מאיפה אני בזה? בקושי ביקרתי בבית כנסת, מאיפה אני זה? קיצור, במשך שבועיים, כל טיפול ריקי שעשיתי, דברים חזקים קורים, שמות קודש, באתי לאיזה חבר שלמד קבלה באותו זמן, אמרתי, תשמע, אני לא מבין מה זה הדברים האלה, אבל כל טיפול יוצא לי איזה שם אלוקים, השם, תביא לי אם אפשר רשימה, הייתי כזה רוחני, חילוני, יהיר וזה, מלא בעצמי. תביא לי רשימה ששמות השם, כל דבר מאיזה עולם זה, אני יודע שיש בקבלה עולם זה, תביא, אני פשוט אגיד לכל בן אדם, קח את הדף הזה, זה השם, תמצא מה... והוא אמר לי, זה לא עובד ככה, צריך ללכת ללמוד. ואז הלכתי קצת באיזשהו מקום של קבלה, טיפה ללמוד. תגיד, אבל אחרי שאתה לומד את כל הדברים הרוחניים האלה, רייקי וכל כן. השמות המעניינים שהזכרת קודם, כן. ופתאום אתה יודע, זה יהדות, זה לא מבלבל, אתה יודע, אתה לא יודע מה בדיוק האמת, וכי... בכל זאת, יש גם בדברים האלה איזשהו נכון, משהו, ואתה נכון. לא מבין מאיפה הוא בא, ואיך אתה יצאת מזה וידעת לזקק מה שייך ומה לא? אז קודם כל, מה שקרה לי באמת כשנפגשתי עם הקבלה שם כך בניו יורק, שזה גם לא בדיוק היה נקי וכמו שצריך, אבל אתה יודע, זה... מגיעים, זה פרה אדומה, לא יודע, אפשר לקרוא לזה ככה. בכל אופן, כשהגעתי לשם, ראיתי את עץ החיים של אריזל, ואחר כך הנושא של סולם יעקב.
של עולמות עליונים ותחתונים והחיבור ביניהם, ופתאום נפל לי הסימון. פתאום היה לי חיבור כזה שכל המהלך, כאילו מה הקשר בין המזרח לבין המערב? כשאני רחוק כמזרח למערב, מה הקשר ביניהם? פתאום זה התחיל להתחבר לי. נזכרתי באיזה ריטריט של שתיקה שהייתי בו באיזשהו מקום. כולם היו בשקט שבוע, יצאו מהשקט ככה זורחים, שלווים. אחד אמרו לו, יש לך טלפון מישראל. הולך כזה לטלפון. מרים לטלפון? כן. מה אתם רוצים ממני? אני לא חוזר, תעזבו אותי עכשיו, ביי. אמרתי, מה זה? הפער הזה בין הפנימיות לבין החיצוניות היה כל כך גדול. בסולם יעקב הזה, הנקודה הזאת של היהדות כקו אמצע, שמתחיל, זה, מאז זה התחיל לחבר לי לאט לאט, ואני כל פעם עוד מעמיק ועוד מעמיק, בין נקרא זה העולמות העליונים הרוחניים, לבין המציאות של הקרקע, לבין לראות איפה אני מול אשתי, מול הילדים, קשר עם ההורים, כיבוד, הכל פתאום נהיה אחד. אז איפה הנקודה הזאת שאתה מגיע להבנה שהמסלול אמור להיות אורח חיים יהודי? זה היה איזשהו תהליך. אני חזרתי לארץ שבוע אחד, לפני שעשיתי את זה, סתנתי, ולא יכולתי לצאת מפה. הייתי כאילו קלו. זה היה לי כרטיס, התקשרתי איסטה, אפשר לדחות אותו? אין. הפסדת $2,000. אני חייב להישאר פה. למה? לא יודע. פשוט נתקעתי בישראל כביכול. ואז פה לאט לאט, אני חושב שהשלב הראשון זה היה, הלכתי לאיזשהו חבר שהוא ככה מטפל נפש, והתחלתי להבין את המרחק שלי בלב ובנפש, מכל ההבנות והרעיונות, וכמה אני רחוק מהקרקע. ופה בארץ זה כזה התחיל, ואז לאט לאט קצת לקחתי מצוות, הוא אמר לי גם שמצווה זה פשוט להתחיל להרגיל את זה, הוא אומר, תתחיל נגיד נסיעה באופניים, תתחיל, אמרתי, זה מצווה, תראה שאתה, כמה אתה בורח ואז התחלתי לשמור שבת לאט לאט, וכל פעם לקחתי משהו שהרגשתי שאני יכול לקבל עצמי בשמחה ובאהבה, עד שבשלב מסוים לקחתי, אתה יודע, יש איזושהי נקודה כזאת שאני לא יודע אפילו למקם אותה, של אוקיי, הבנתי, זה האמת, וזה, ומאז זה רק העמקה, מאז נגיד, אני עכשיו בן 40, התחלתי בן 30, את המסע היהודי, אז אם אני משווה את זה לבין 20 ל-30, שזה היה כל החיפוש בעולם, וכל, לבין 30 ל-40, אז בין 20 ל-30 היה הרבה שינוי בחוץ, הרבה ריצה ממקום למקום ומנקודה לנקודה. ובין 30 ל-40, ובהמשך בעזרת השם, זה כל הזמן תשובה פנימית, זה כל פעם להגיד, רגע, בוא נזכח את זה עוד יותר, בוא נראה, טוב, זה טעות. וזה אפשר להשיל מפה, אפשר, למשל רקי שמתי לגמרי בצד, למרות שהרב מרדכי אליהו אומר שאפשר רקי אחד, אמרתי, לא יודע מה זה. כמה דעות? יש דעות. רוב הדעות נראה לי שאומרות שאוסרות את זה לגמרי. כן, אז אמרתי, מה אני שמתי בצד, הפסנתי את זה באיזו מזוודה. ולאט לאט זה תהליך של בירור כל הזמן, של בירור, של למצוא את הטוב ואת החיבור בין השמיים והארץ. ובמקביל אתה כותב את ספריך ההתגלות, אני חייב להגיד על הספר הזה, שאני, מאז שככה גם כן נכנסתי לתהליך, לקחתי על עצמי לא לקרוא ספרי פרוזה וזה, אמרתי, עזוב, אם כבר יש לי את ה-X זמן ביום, אני לומד תורה. ואז קיבלתי את זה מהוצאת הספרים שלך, מהיחצנית, ואני רואה פה על העטיפה, מסע רוחני עכשווי המציע נקודת מבט שונה למציאות, כפי שמתגלה לגיבור ולקוראים, כתבת של ידיעות אחרונות. וגם במעריב אנרג'י יש ספרים שמשנים חיים, התגלות שייך לסוג הזה. עכשיו, שמעתי את זה, קראתי את זה, לא יכולתי להישאר אדיש, כאילו, אמרתי, תשמע, אם זה ישנה, אם זה מסוג הספרים שמשנים חיים, אולי שווה, לא יודע, לקרוא איזה פרק ראשון, לראות מה הסיפור. ולא עזבתי את הספר במשך, אני חושב, 3 ימים, סיימתי אותו, ובאמת הוא משנה תפיסות, זאת אומרת, אני שמח שקראתי אותו, מסתבר שיש ספרי פרוזה שבאמת משנים את האדם לא פחות חומר תורני. ובעצם אתה מספר פה על אדם שעבר איזושהי תאונה, הזריקו לו חומר, כדי שהוא יחשוב שהוא ראה את שהוא שמע את הקדוש ברוך הוא. הוא מסתובב באקסטזה, מנסה להחזיר את כולם בתשובה, ובסוף הוא מגלה שזה היה רק ניסוי מרושע עליו. אז הוא נשאר ככה עם הרבה שאלות. קודם כל, לפני שנדבר על תהליך הכתיבה, יש בזה משהו ממך? כן? מה, הזריקו לך חומר? לא הזריקו לך חומר, ברוך השם. לא, אבל יש, אני חושב ש... קודם כל, כל ספר, אין מה, גם אם אתה מכיר את זה, יש סופרים, אתה שואל אותו, אתה קשור לזה, אתה... מה פתאום? זה ספר על מישהו ביפן, זה לא קשור אליי. לא, זה חייב להיות בזה. זה חייב להיות קשור. זה לא שהזריקו לי איזה משהו, אבל... אני חושב שהרבה מהדברים בספר, זה בין אם זה תהליכים שאני עברתי, ובין אם זה חברים שאני מכיר, וזה פשוט תהליך של... בהתחלה, אני חושב שהרבה אנשים חוזרים בתשובה, הם מקבלים איזה
אור גדול כזה שמסייע להם. מה זה אני חושב? ככה צדיקים כותבים ומסבירים. שבהתחלה, כשאנחנו מקרב את האדם, יש איזשהו אור מאוד גדול, וסייעתא דשמיא מאוד גדולה, והבן אדם חוצה את הקווים, נכנס לעורף האויב, מתחיל להעמיק, ואחר כך יש את התעלות. יש את ה... ואז הנקודה שם זה, זה המסע שלו כבר האישי. זאת אומרת, הוא בא, הוא ראה שיעורים, הוא התחזק, הוא חזר בתשובה, הוא עשה את הבחירה, שזה הדבר הכי קשה, אבל אחרי זה מתחיל להיפרט לחיי היום-יום. והרבה פעמים, אחרי שהאור יורד, נקרא לזה, מתחיל להיות הקשיים, מתחיל להיות החיבור האמיתי. ואני קודם כל, אצלי ברוך השם, זה לא קרה בצורה הזאת, ואני מכיר אנשים שהגיעו לשבר מאוד מאוד גדול, שסיפרו להם דברים, והם הבטיחו להם דברים, כביכול, מבחינתם, זה לא באמת הבטיחו, פשוט סיפרו. והבן אדם פתאום מוצא את עצמו אחרי כמה שנים באיזשהו מקום, והוא לא יודע כל כך מה לעשות ולאן. ובאמת הוא רונן פה גם, אחרי שהוא במרכאות מבטיחים לו, והוא מגלה את השבר, אז הוא, אני לא אגלה את ההמשך, כדי שלא להרוס לצופים את הספר, אבל הוא מוצא את הכוחות של האמונה ואת החיבור מבפנים שמגיע ממקום אחר. זאת אומרת, למרות שהזריקו לו את האמונה, זאת אומרת, עשו לו את המניפולציה. בסוף זה, בדיוק, שגם אם יש איזו מניפולציה באיזשהו מקום, זה בסופו של דבר האמת. אז מה רצית להגיד פה בדיוק? בוא ננסח את זה במשפט וחצי. קודם כל, רציתי להגיד, אז אני לא יודע, אני הורס את זה, תתחיל את הרגע, שההתגלות האמיתית זה לא העלייה למעלה, זה לא השמיים, אלא ההתגלות האמיתית בספר זה החיבור בין השמיים והקרקע. זה החיפוש פה. הסוד של היהדות, כמו שאני מבין אותו, זה לא לברוח לעולמות רוחניים, לשבת באיזה מערה, או בהימלאי או בצפת, או מתחת לאיזשהו מקום ליד הכותל, אלא הסוד של היהדות זה איך אתה מביא את התובנות הרוחניות לתוך החיים. איך אתה מביא את זה לתוך הקשר עם האישה והעסקים, ואיך העולם הוא לא מופקר מה שנדבר חס ושלום, שזה הפילוסופים. זה... יש איזושהי מציאות אלוקית, אבל זה לא קשור למה שקורה פה. עולם העסקים, רבי נחמן אומר שהקדוש ברוך הוא נמצא ברומא, נמצא בניו יורק, נמצא בתוך כל מקום, ושם צריך למצוא אותו. אז המסר העיקרי אולי שההתגלות היא בתוך החיים שלנו. היא לא איזה משהו חיצוני ומרוחק. אתה יודע מה זה השפיע הכי הרבה עליי? זה בהתחלה, במיוחד בפרקים הראשונים, יש את רונן, הגיבור, שהוא כן. בעצם הוא טכני, כאילו בקושי עונה לאשתו, הוא יושב קורא עיתון, כן. והכל כאילו, אין את הנשמה, אין את הבערה הפנימית הזאת, ואני כן. חושב שכולנו באיזשהו מקום חוטאים לזה, אתה יודע, גם עם הילדים, עם האישה, עם ההורים. נופלים לאיזה מקום כזה. זה מובן מאליו, כן. כאילו בסדר, הבנו, זה, הולכים לפינה שלנו, וזה ככה אותי לפחות עורר קצת. זה גם היה, זה היה מכוון? כן, כן, בטח. זה חלק מהעניין של דמות כזאת שכולם מכירים מעצמם וכל אחד, של כזה מקום שבסדר, אתה יודע, החיים הם כמו שאני תופס אותם. באמת אחד הדברים בספר שאני רוצה להעביר זה שחזרה בתשובה היא לא דבר שקורה פעם אחת. כל פעם בן אדם יכול להתעורר להגיד, זהו, אני חוזר בתשובה. די, מספיק מה שהיה עד עכשיו ריבונו של עולם, כל מה שהיה עד עכשיו נחמד, כל מה שלמדתי ברוך השם שישאר לי בזה ונעמיק בזה, אני מתחיל מההתחלה. אני רואה שאני לא יודע כלום, אני רואה שעדיין המצב עם אשתי ועם הילדים זה לא מה שהייתי רוצה שיהיה, אני רואה שעדיין בתפילה אני מרגיש כמו בול עץ, יחסי לכל מה ש... כל אחד והמינונים שלו, כן? והמקום הזה של רונן הזה, שהוא כאילו יושב בבית, הוא לא מחליף את המנורה, והוא כזה... זה מקום שנמצא בכל אחד מאיתנו. אצלו מעוררים את זה מבחוץ, אבל אנחנו יכולים כל אחד להתעורר מבפנים, זה ה... אנחנו מגיעים עכשיו לאלול, זה הזמן של התעוררות, זה ה... תגיד, ולקח לך 3 שנים לכתוב את הספר. כן. 3 שנים זה... זה היה תהליך מדהים, כי... האמת היא שבהתחלה לכתוב אותו, לקח לי משהו כמו 33 יום, 180 עמודים, שעה התבודדות ביער, שעה וחצי כתיבה ביער. היה לי איזה לפטופ כזה שאפשר נגד שמש. שעה התבודדות, שעה וחצי כתיבה, היה ספר. התחלתי להביא אותו לכל מיני חברים, כל מיני סופרים. אמרו, טוב, רעיון מאוד מאוד יפה, בסדר, אבל זה לא זה עדיין. ואז עברתי תהליך של קטישה כזאת, שפה אני צריך לחזק כל סופר מתחיל או ממשיך בדרכו, שפשוט לא להתייאש, להמשיך ולאבד את זה ולקבל הערות. פעם ישבתי עם יובל דיין, הוא קרא את הספר, אמר לי, מאוד יפה, אבל צריך להעביר את זה מגוף שלישי לגוף ראשון. אמרתי, מה גוף ראשון? זה שכתוב של כל הספר. אמרתי, נכון? עשיתי את זה. ברוך השם, אני שמח שעשיתי את זה באמת. והרב ארז משה דורון גם היו לו... והרב ארז משה דורון גם, הוא קרא את זה, אמר, זה בסדר. ואז הבאתי לו את זה, גרסה כבר מתקדמת, אחרי הגוף ראשון. הוא קרא ואמר לי, זה טוב. ושמחתי, אמרתי, הוא אומר לי, אבל זה לא מה שאתה יכול להגיע אליו. הוא אומר לי, זה יכול להיכנס לכל ארון ספרים בארץ, אבל זה לא יכול להיכנס לכל לב עדיין. ישבתי, עשיתי את זה, ערכתי מחדש, הרחבתי, הוספתי. ואז הוא קרא את זה, אומר, זהו. עכשיו זה, התרגשתי, באמת זה... משהו אחר, וזה תהליך, תהליך כזה של לידה של ספר, זה תהליך מאוד מאוד מתיש ומייאש לפעמים. הרבה אנשים אומרים לך, ביוחדים כבר קראו טיוטה אחת, די, בסדר, עזוב את זה, תעשה ספר, תכתוב ספר אחר, תעזוב.
ולעובד זה כמה אנשים אומרים לך, לא, לא, אתה חייב להוציא את זה, אני קראתי את זה בשקיקה, ואתה צריך לעשות איזה בין הקולות, וככה נולד הספר. בינתיים הוא הפך די לשם דבר, זאת אומרת, בארון הספרים הדי מצומצם של ספרים על עולמם של בעלי תשובה, זה אחד הבודדים ואחד ה... האמת היא ש... סליחה, מצלחים גם. קטעתי אותך. טוב, בסדר. האמת היא שמה שאמרת בהתחלה זה דבר מאוד, מאוד היה חשוב לי לעשות, ועדיין חשוב לי בדרך, בהמשך הכתיבה, זה לכתוב פרוזה שהיא תהיה קשרה ונקייה, ועם תובנות רוחניות של גדולי החסידים והצדיקים, זה לא דווקא דברים שאני הבנתי, דברים כדי להביא את הטוב הזה, בין אם זה לחילונים, שהרבה מאוד קוראים בסטימצקי, בצומת ספרים, ובין אם זה דתיים, חוזרים בתשובה, להביא, בן אדם חוזר בתשובה, עוזב את כל העולם התרבותי שהוא מכיר, והוא מתחיל לקרוא רק ספרי קודש, שזה דבר נפלא מצד אחד. מצד שני, הרבה פעמים יש צמה לדברים שהוא רגיל, למתח, ובמקום להזין את זה בכל מיני דברים אסורים חס ושלום, או פשוט להתייבש עם הרצונות שלו ולעבוד עליהם, אחד השאיפות שלי זה להביא משהו שאפשר לקרוא אותו, ליהנות ממנו. יש אנשים שקראו אותו בכמה שעות גם. אחד מהתגובות העיקריות שאני מקבל לספר זה, הרסת לי את השבת, למה, מה הרסתי לך? אחד אומר לי, התחיל לקרוא את הספר, ישיר פתק לאשתו. אני לא מוציא את הילדים אחר. אמרתי לו, למה? אז הוא אומר, זה היה 10 בלילה שהתחלתי לקרוא, עד 3, קמתי ב-8, קמתי את הספר, מ-10 עד 3 הוא קרא אותו. קיצור, המון תגובות כאלה של אנשים שקוראים אותו ברצף, בתוכו יש את כל התובנות הרוחניות, את כל הנקודות שאני רוצה להעביר, אבל לא בשפה תורנית שאיפים קשה לעיכול להרבה אנשים, אלא בצורה זורמת, זה היה... אתה גם מעביר שיעורים, מה הקו, מה הכיוון? הכיוון זה הרבה דברים של רבי נחמן, זאת אומרת, הרבה לאור דברים שרבי נחמן אומר, ומאוד להביא את זה לתוך החיים. אם זה פרשת השבוע, אז איפה אנחנו פוגשים את עצמנו בתוך פרשת השבוע. אם זה תורות, אז איפה אני מוצא את עצמי, מאוד מאוד חשוב, איפה אני מוצא את עצמי, איפה הקשר עם אשתי בתוך זה, איפה, לא יודע מה, והיגש יהודה, הנקודה הזאת שיהודה ניגש ליוסף ולא נמנע, זה להיות יהודי, להיכנס לתוך הקשיים, להיכנס לתוך הצרות, לא להישאר ככה אחד ששלום עליי נפשי, שבימים כמו שרונן היה בהתחלה. אז לנסות למצוא איפה החיבור בנפש, בין אם זה פרשת השבוע, בין אם זה דברי הצדיקים, איפה זה מתחבר אלינו. וזה נדבר גם לדתיים, גם לחילונים, זה נדבר, אתה יודע, לכל עם ישראל. יפה, ויש ספרים נוספים על האש? כן, האמת היא שאני עכשיו בעריכה, עכשיו זה בעריכה, סוד הנקודה הטובה. ספר שבדיוק דיברתי על כל עם ישראל, אז זה ספר שאמור לקחת את הנקודה הזאת, שימצוא טוב, למצוא טוב בעצמך, באשתך, בילדים, ולהנגיש את זה בצורה שמתאימה לכל עם ישראל. זאת אומרת, לא כציטוטים תורניים כבדים, אלא ספר שמראה לנו למה, מה המסכים שמפריעים לנו מלראות את הטוב שבנו ובאחרים. ואני מקווה שהוא יוצא בקרוב, סוד הנקודה הטובה, למצוא את הסוד של הנקודה הטובה בכל אחד מאיתנו. שמע, נשמע מאוד מעניין ובעיקר פרקטי ובאמת משנה מציאות. מקווה מאוד, זה השאיפה. טוב, אני מאחל לך שתצליח לשנות ולעשות לאנשים התגלויות שונות. טוב, שמחתי שנהנית, זה... אז אני חשבתי ש3 ימים זה מעט, אני רואה ש... יש כאלה. טוב, מעט, יהיו כמה כאלה בחצי שעה, אבל זה יפה וזה ספר חשוב. ומאוד מאיר עיניים. תודה רבה. אז תודה לך שהיית איתנו. תודה לך. המון תודה. וגם לכם שהייתם איתנו בכיוון אחר. אנחנו ניפגש כאן גם בשבוע הבא עם אורחים נוספים. תודה לכם, תודה לרן וובר, ולהתראות.